נכון? לא שומעים? וואי. רציתי להימנע מהמיקרופון כי אני לא אוהבת לדבר עם מיקרופון, אבל אין ברירה. אוקיי, טוב, ההרצאה שלי עוסקת בפעילות חיל האוויר הבריטי, אני מתמקדת בסך הכל ב3-4 חודשים שמי אחרי הקרב על ירושלים, ולמעשה אני מדברת איתכם על ינואר, פברואר, מרץ, ואולי קצת על אפריל, זה הכל. ואומר ישר מיד בהתחלה שאני התחלתי פחות או יותר לתת איזשהו, כמו שאתם זוכרים את ההרצאה שלי בירושלים, אני אוהבת לתת רקע כללי של המלחמה בכלל, במשפט אחד או שתיים, לא יותר מזה, אבל שנדע איפה אנחנו עומדים. אנחנו בחורף 1918, לאחר המערכה של אלנבי והניצחון שלו, אנחנו נמצאים במצב שבו הממשלה הבריטית נמצאת במצב של מאבקי כוח קשים מאוד, המערביים מול המזרחיים. כאשר מי שלא מבין או לא מכיר את המושגים האלה, המערביים, הכוונה לאותם אלה שתמכו בסימת הדגש העיקרית בחזית המערבית, לעומת ראש ממשלת בריטניה, לויד ג'ורג', שדווקא תמך במתן פוש או לחיצה על הצד המזרחי, על האימפריה, להוציא את הטורקים מהמערכה. המאבק הזה בין שני הזרמים היה מאבק קשה מאוד שהתחיל בחורף לקראת אביב 1918, וזה מאבק שבעיקרו היה בין ראש ממשלת בריטניה ולבין ראש המטה הקיסרי, הצ'יף אימפריאל ג'נרל סטאף, ראש המטה, לא, רוברטסון היה באותה תקופה, רוברטסון. עכשיו, אנחנו עוד משהו אחד צריכים לזכור, מה שנקרא in the back of our mind, זה שלמרות ארצות הברית כבר בקיץ 1917 הכריזה על מערכה נגד גרמניה, ושהיא תשתלב במערכה באירופה, עדיין בפועל, בשטח, לא נעשה דבר. זאת אומרת, שום כוח אמריקאי לא הגיע לשטח, הם לא אספו עדיין כוחות, ולכן בחורף 1918 בריטניה הייתה במצב קשה מאוד מכל בחינה שהיא. אתם בוודאי מהכנסים הקודמים יודעים וזוכרים שהמערכות החלו מיד עם האביב, והבריטים צפו למערכה חדשה שתתחיל באביב 1918, כאשר מצבם בכי רע. על כן, אני יעבור וידגיש ששני מברקים שנשלחו ממש בתחילת השנה, בשני ובשלישי בינואר, ייתנו לנו את התמונה הטובה ביותר למה שצפוי להתרחש באזור שלנו, באזור ארץ ישראל. וכך כותב בשני לינואר ראש המטה הקיסרי רוברטסון לאלנבי, והוא אומר לו כך, בואו נראה נקודה נקודה, והנקודות באמת ייתנו לנו להבין מה בעצם, למה אנחנו צריכים לצפות בחודשים הקרובים. הוא אומר לו ככה, כותב לו ככה, סליחה, המדיניות העתידית בפלסטיין עדיין לא הוכרעה בלונדון. זה הוא כותב, מפורשות. אלנבי נשאל עד כמה רחוק הוא, באותו מברק, עד כמה רחוק הוא מצפה להיות ביוני 1918, האם הוא ייעצר על קו נצרת חיפה. זאת אומרת, מה שציפו הבריטים זה לא יותר מזה. והאם הוא ישלים את הכיבוש על הארץ לקיץ 1918? שאלה שנייה של רוברטסון הייתה, האם
ברגע שהוא ישלים את הכיבוש, האם הוא יוכל בעזרת אוגדה אחת להחזיק בארץ? כי היה ברור שאם ביוני הוא גומר את הקרבות, כל הצבא שיוותר היא צריך ללכת חזרה למערב. האם הוא יוכל להחזיק את הארץ באוגדה אחת? הוא העריך, רוברטסון העריך, שהכוח הטורקי יעמוד באותו פרק זמן על כ-60,000 חייל, שכוללים כבר את ה-11,000 החיילים הגרמנים שיהיו בכוח, וייתכן והכוח יעלה ל-70,000-80,000, אבל הוא לא ידע את זה עדיין, רוברטסון. ההערות האלה מתייחסות לכיבוש פלסטיין בלבד, ולא צפונה ממנה לאלפו. אני מקווה שאתם יודעים איפה זה אלפו, זה בסוריה בצפון. חלב, אוקיי. התשובה של אלנבי לא התאחרה מיד למחרת בשלישי לחודש, והוא כותב ככה: אני מתייחס בעצם לקו טבריה-עכו, שזה לא רחוק מדי מחיפה נצרת טבריה-עכו, זה פחות או יותר אותו דבר. מה? רגע. כן. קו ההגנה על קווי התחבורה והרכבת, וכל זה רק במידה אחת ויחידה, שאם יהיה לו כיסוי מהאגף הימני שלו מכיוון ירדן. ואנחנו נגיע לזה. התקדמות ממשית הוא לא יוכל לבצע, אלא אם כן, והנה תראו כמה הוא היה מציאותי, אלא אם כן הוא יוכל להתקדם בבניית קו הרכבת שלו צפונה, והוא ידע שהאפשרויות הן די קשות, משום שההתקדמות הייתה בסך הכל חצי מייל ליום, ובנוסף לכך, הגשמים הגדולים שהיו באותו חורף 1918 הרסו קטעים גדולים מאוד של הרכבת, והיה צריך גם לתקן אותם. אם אין קו רכבת שתשנה החיילים צפונה, הרי שיהיה לו קשה מאוד להתקדם. זה הוא כותב לרוברטסון. הוא בפירוש באותו מברק מהשלישי לחודש כותב שאם הכוח האויב יעמוד על 60,000-70,000 חייל, הוא זקוק לתגבורת נוספת. כיום, מה שנקרא, ברגע כתיבה שלו, הוא מנה 69,000 חייל, והוא מבקש שזה יגיע לפחות ל-97,000. עוד מוסיף הערה ממש מציאותית, שבה הוא כותב, גם אם תשלח לי כרגע עוד חיילים, אין לי מה לעשות איתם. אני לא יכול לתת להם הספקה. המציאות היא שבאמת בינואר 1918, חלקם של החיילים הבריטים שהיו באזור הגיעו כמעט עד פת רעב. פת לחם, משום שהם היו רעבים, הייתה תקופה של גשמים שההספקה לא הגיעה לבסיסים הבריטים. הוא כותב, האמירה האחרונה שלו באותו מברק, שחשוב לחזק את העמדות הנוכחיות ולנסות לכבוש את יריחו. זאת אומרת, לא הייתה לו מחשבה ברגע זה להלאה, אלא רק עד כיבוש יריחו, האזור שייתן לו הגנה מהצד הימני שלו על הכוחות שלו. בנוסף, כמובן שהוא חשב באותו מברק, הוא כותב שהוא גם חשב בעתיד לבנות ראש גשר על הירדן, שממנה יתקוף אמן וישלוט על אזור ים המלח. ובכן, אלה חילופי המברקים שעל פיהם אנחנו עכשיו ננסה לראות מה קרה באותם שלושה חודשים, הן מצד המטה הקיסרי הבריטי, למה שהוא מגביל את אלנבי, לבין מה שאלנבי בעצמו חשב שיוכל לבצע. על כן, מאחר ואני עוסקת בחיל האוויר ואני לא עוסקת בצבא, אני אתרכז, כמו שאמרתי בהתחלה, על אותם שלושה חודשים לראות כיצד יחידות חיל האוויר הבריטי עזרו
לממש את התוכניות האלה של אלנבי. אבל כמו שאתם מכירים אותי אולי מההרצאה שלי בירושלים, אני נורא נהנית לשים כמה סיכות תמיד בבלון הגדול הזה שנקרא אלנבי. ובכן, מה היו המגמות של הטייסות הבריטיות באותה תקופה? המגמות שהם היו צריכים לעשות א' זה לנקות את השמיים ממטוסים גרמניים. בבקשה? כן, לנקות את השמיים ממטוסים גרמניים. בינואר 1918 עדיין יש לנו פעילות, בתחילת החודש עדיין יש לנו פעילות של מטוסים גרמניים. מטרה נוספת של פעילות היחידות זה לסייע ליחידות הארטילריה, ואני לא אכנס לטכניקה של הסיוע משום שזה יגזול לי את כל הזמן, אבל להעביר הודעות תשדורת לאיחום, קוראים לזה, לכוון את הארטילריה לאן שהוא צריך לפגוע. לבצע, אחד המשימות הגדולות של טייסות חיל האוויר היה לבצע צילומי אוויר, שעליהם עוד אני אדבר. זה פשוט לצורך הכנת מפות, מפות, לדעת איפה נמצאים יחידות, איפה יש חפירות ואיפה יש אוהלים וכוחות וכו' וכו'. צילומי אוויר. לבצע סיורים אסטרטגיים וטקטיים ולארגן מחדש את כוחות האוויר, משום שלמרות הבקשות של אלנבי, ואנחנו אולי נפגוש את זה אם אני אספיק יותר מאוחר, למרות הבקשות של אלנבי בתחילת המערכה עוד לקבל עוד יחידות אוויר, הוא לא קיבל. קיבל בסך הכל, אנחנו נראה טייסת אחת שכבר הוחלט עליה קודם לכן והתארגנה רק יותר מאוחר. זאת אומרת, אלה המטרות ש יחידות האוויר שמו להם במלחמה בחודשים הללו. עכשיו, כשאני באה לקרוא את כל המסמכים, הרי למרות שהיה כבר מיפוי והיו נון צדיקים וכולי, המסמכים של חיל האוויר הבריטי לא כותבים אם ידוע להם היישוב שמעליו הם טסו, הם כותבים היישוב, אבל בדרך כלל מה שהם כותבים, הם כותבים טסטו באזור צפון, מרכז דרום. אז בואו נראה מהי ההגדרה של האזורים האלה. החלוקה הייתה כזאת, אזור מערב זה האזור של חוף הים עד שכם, זאת אומרת כל מה שמעל החזית הבריטית-טורקית, צפונה, מערב מחוף הים עד שכם, זה נקרא אזור מערב. אזור מרכז במסמכים זה משכם עד הירדן וקצת מזרח עלו, משום שאזור מזרח הוא ממש עבר הירדן, מה שנקרא היום עבר הירדן המזרחי. אם כתוב לנו צפון מערב, הכוונה היא לאזור צפונית למערב, ונורטר זה הכוונה הצפון הרחוק, אלה מקומות שהם חדרו אליהם מדי פעם ופעם הטייסות הבריטיות, בעיקר לצורך צילומים של הכוחות הטורקיים והגרמניים באזורים מאוד עמוקים ומרוחקים. אני חייבת להזכיר שדבר שכבר הוזכר כאן, חורף 1918 היה חורף גשום במיוחד, הצטיין בעננות וגשמים רבים שהפריעו כמובן יותר לטייסות מאשר לחילות הרגלים, כי מטוס, אתם יודעים, קשה לו מאוד לטוס בעננות ובגשמים חזקים. כמות המשקעים הייתה כזאת שבמרץ 1918 הירדן כולו הוצף והציף אף את הגדות משני צדי הגדה. בנוסף, מדי פעם בפעם בדוחות חיל האוויר, אני מצאתי שאזורים צפוניים לשכם בעמקים כאלה ואחרים בשומרון היו גם כן מוצפים כולם במים. אבל עדיין אנחנו יודעים שלטייסות תמיד יש יתרון על פני רגלים, כי כאשר הוא יכול לפעול, הרי הוא פועל, אם אין מטוס באוויר, הוא פועל ללא הפרעה, הוא באוויר. אז בואו נראה מה בכל זאת בינואר 1918 עשו הטייסות האלה. אגב, אני לא אתה אתכם, יש
כמובן חלוקה של מספר טייסות שהיו בארץ. העיקריות שפעלו היו הטייסת האוסטרלית שקיבלה את מספר 1, שהייתה קודם לכן טייסת 67 הבריטית, ויש לנו את טייסת 14 וטייסת 111 וטייסת 113 ועוד טייסת שהייתה נלווית למפקדה הראשית של כנף 5 ועוד, אבל אלה ארבעת הטייסות העיקריות שפעלו בארץ ישראל. בבקשה? לא, אמרתי אחד, שזה 67 לשעבר, 111, 113 ואמרתי 14, ארבע טייסות עיקריות. כמה זה מסעדה? רגע, אני אגיע לזה. דקה. תנו לי, כי אני רוצה להספיק. אגב, אני לא אשתדל לעמוד בזמנים. מאחר ואמרתי שינואר הייתה עונה מאוד גשומה, מספר ימים שהיו נוחים לטיסה היו מעטים מאוד. חלק גדול מחודש ינואר לא אפשר אפילו לבצע סיורים טקטיים, סיורים רגילים באזורים קרובים, ודאי לא סיורים מרוחקים יותר או פעילות אסטרטגית אחרת. אופי הפעילות של טייסות חיל האוויר, אנחנו יכולים להגדיר אותם בארבעה. זה כמו שאמרתי, לבצע סיורים, הפצצות, קרבות אוויר שאני אגיע אליהם, והנחיית הסוללות לארטילריה, ואמרתי צילומי אוויר? כן, אוקיי. ובכן, מאחר והטייסות התחלקו גם באזורים שבהם הם שלטו, הרי שעיקר המקומות שבהם הם סיירו זה או באזור ירושלים ומזרחית לה, או באזורים של השומרון וצפון על הקו הטורקי. אנחנו מוצאים את הטייסות במנזר מרסבה, או עושים סיור מעל מנזר מרסבה, טלת אלדום, אני מניחה שזה מה שמעלה אדומים של היום, ירביד, אחר כך האחרים עושים לנו את רנטיס, מג'ד אל ג'אבה, כפר סבא, ג'לג'וליה, קלקיליה, ואולי מישהו מכם יעזור לי איפה זה טאבסור אריה, אני מניחה שזה בשומרון, רק אני לא יודעת איפה. הנקודה הזאת מופיעה כמה וכמה פעמים בדוחות של חיל האוויר. טאבסור כתוב, אני לא יודעת. איזו נקודה? טאבסור אריה, T-A-B-S-O-R. מופיע כמה וכמה פעמים. אוקיי, הפצצות. הפעילות המשמעותית ביותר בחודש ינואר של חיל האוויר הבריטי היה, אגב, אני טועה שאני אומרת לכם, תסלחו לי, שאני אומרת לכם כל הזמן חיל האוויר הבריטי, משום שעדיין הם לא היו, לא, רק באפריל הוקם הרויאל אייר-פורס, עד אז הם היו ה-RFC, ולכן זה לא מינוח נכון, אבל זה נוח להגיד את זה כך. בשלישי וברביעי בינואר, ההתקפה המשמעותית ביותר הייתה א' על שדה התעופה באפולה, והשנייה על ג'נין. באפולה, שהופצצה מגובה של 5,000 רגל, נהרסו כל ההנגרים והאוהלים, ואילו למחרת בג'נין, שהם התכוונו להרוס את קו המסילה, הם הרסו והפרסו גשר ליד כפר ערבה, וכן את הקו שנמצא, קו הרכבת שנמצא ליד טול כרם. בנוסף, הם החלו כבר בניסיונות ראשוניים של סיורים והפצצות על אמן, מה שעדיין לא היה כל כך משמעותי. במהלך החודש, אמרתי לכם שעדיין הטייסות הגרמניות פעלו, ונערכו כמה וכמה קרבות אוויר בינואר 1918,
הדוח הבריטי מדבר על 24 קרבות אוויר שבהם הפילו 10 מטוסים גרמניים. למעשה, לאחר החודש הזה הם הוציאו את הטייסות הגרמניות מפעילות, ואנחנו לא רואים אותם פועלים בחודשים פברואר, תחילת מרץ, משום שהם לבד כותבים שאו שהם נמנעו מקרבות כי אם מטוס הופל לא היה להם ציוד להחלפה וכולי. עוד הפצצה אחת מאוד מאוד חשובה שהתנהלה גם בינואר, הייתה ב-25 בינואר על הכפר הווארה, שנמצא ממש בלב השומרון. מה? בכניסה הדרומית לשם. כן. אוקיי, תקנו אותי אם אני בקטעים האלה של הנון צדיק, אם לא זה. בשבילי זה מרכז השומרון. בהווארה יש תיאור מאוד מאוד מעניין של חיל האוויר, שבו הוא כותב, לאחר סיור, מטוס עשה סיור במקום ועזב. והגרמנים והטורקים חשבו, הנה המטוס עזב, לא ראו כלום, הנה עכשיו אנחנו הולכים ומכנסים במקום את היחידות רגלים וסוסים. והם לא חשבו שמטוס בריטי יחזור למקום, וכשהוא חזר מצא מצבור של בין 400 ל-600 סוסים ועוד כמה יחידות רגליים. הם הופצצו, הונסו כולם, וזאת הייתה אחת הפעילויות המאוד מוצלחות של המטוסים הבריטים בינואר. על הקרבות אוויר אמרתי, והנחיות צוללות ארטילריה במינונים נמוכים בינואר. במהלך חודש ינואר יש לנו פעילות של צילומי אוויר אינטנסיביים, בעיקר באותו אזור שאלנבי חשב להתחיל להתקדם לשם, זה יריחו. הוא נתן הוראה לצלם את כל אזור יריחו, ובוצעו צילומים אף בעומק השטח הטורקי. שני טייסות פעלו בעניין זה, זה 14 ו-113, והתוצאה הייתה שהם התפיסו מפות חדשות של 1 ל-20,000, ואת המשימות הללו ביצעו שני מטוסים, שניהם מטוסים חדישים שהובאו לאזור, מטוס המרטינסייד והבריטיש אקספריאנטל 12, שהוא מהמטוסים החדישים שלא נכון, שהגיעו לאזור. ותוצאות צילומי האוויר של ינואר, כותב מפקד של יחידות האוויר ככה: "The photographs are very fine achievement and probably mark the highest point which has yet been reached in map-making photography." זאת אומרת, הם הצליחו להגיע לתוצאות טובות מאוד של צילומי אוויר, והובאו לארץ לצורך צילומי אוויר גם מגשים חדשים שבהם הונחו המצלמות, כדי שהמצלמה תהיה מקובעת טוב והצילומים יהיו פשוט טובים יותר. והכוונה הייתה לצילומים אלכסוניים, אבל אני לא אכנס לזה, בהבדל של בין אנכים לאלכסוניים. איפה עושים את ה... כאן? לא. כשאני... כשאני הייתי בארכיון הבריטי, בדרך כלל מוצאים תצלומים שהם תצלומים בתוך התיקים. מצאתי שני תצלומים של חודש ינואר של יפה, ואתם רואים את יפה ורואים את כנף המטוס בצד שמאל למטה,
אגב, זה צילום שלי של תמונה, אז זה לא הכי מוצלח שבעולם, אבל רואים עד כמה התמונות בינואר כבר היו מוצלחות. כאן זה יפו, לכיוון נורס, כתוב looking north, ויש לנו את ירושלים, looking northeast, והנה אותה קופסה שעליה הונחה המצלמה, שיצבה את לצורך צילומי אוויר. אוקיי, אתם יכולים לדליק את האור. זהו, אין לי שקופיות יותר. אנחנו מגיעים לחודש פברואר, בחודש פברואר 1918, כמה זמן יש לי? בסדר, אוקיי. למעשה מוקמת אותה טייסת חדשה שהובטחה לאלנבי כבר בתחילת המלחמה, ואתם יודעים שהמרכז היה במצרים, מוקמת טייסת 142, אבל עדיין אין לו מספיק, לא ציוד, זאת אומרת לא מטוסים ולא טייסים, לכן בפועל הוקמה טייסת, אבל היא הייתה עדיין קרעים של טייסת, חלקים ממנה. הטייסת עוברת לג'וליס כחלק מכנף 40 של יחידות חיל האוויר הבריטי. בתחילת פברואר רוברטסון מודיע לאלנבי שלא מצא לנכון בכלל לשלוח לו תגבורות. ואולי יעביר, בפירוש אולי הוא כותב, יעביר אוגדה ממסופוטמיה, אבל גם זה מטיל בספק. גם את זה הוא מטיל בספק. זאת אומרת, שמה שנותר זה לראות שהמאבק בתוך ממשלת בריטניה ממשיכה, ובאמת התוצאה שלה זה שבסוף החודש רוברטסון מתפטר או מפוטר, הוא מוחלף. לא ג'ורג' ניצח במאבק בין השתיים, אם כי מאוחר יותר אנחנו רואים שדווקא המערבים הם אלה שניצחו במאבק על דעת הקהל ועל ממשלת בריטניה. אבל לפני שרוברטסון נשלח הביתה, מחליטה ממשלת בריטניה לשלוח לאזור את גנרל סמאץ, אני מניחה שאתם מכירים, יאן סמאץ, והוא מבקר באזור בין 12 ל-22 לפברואר. סמאץ, אם מישהו מכיר או יודע, הוא זה שחיבר את שני הדוחות שהיו הבסיס בעצם להחלטת ממשלת בריטניה לפרק את יחידות האוויר מהימייה ומהצבא ולהקים אותם כגוף נפרד, כרויאל איירפורס. אבל עדיין בפברואר זה לא קם, זה היה רק באפריל עוד כמה חודשים, ובינתיים סמאץ מגיע לארץ ומגלה את אוזנו של אלנבי ואומר לו, תשמע, מה שאני חושב זה כדי שתצליח, לך תנתק את הרכבת החיג'אזית דרומית לאמן, אולי תצליח להתחבר עם הכוחות של פייסל, אבל החשוב יותר, מאחר וכל התבואה והאספקה של הטורקים הגיעה מהאזור הדרומי, לא תהיה להם אספקה, יהיה לך קל יותר אולי להתגבר עליהם. זאת הייתה המלצה של סמאץ. לפני שהוא עוזב את הארץ, כבר ב-19 לחודש, הוא פתח במערכה לכיבוש יריחו, כפי ששמעתם בהרצאה הקודמת. ואני לא יחזור על כיוונים וגופים וכולי, מה שאלנבי ציין שהוא העניק, שיחידות האוויר העניקו לו שירות יעיל מאוד, למרות שהם היו במגבלות של ערפל ועננות וכדומה. בואו נעבור על הדברים העיקריים, כי הזמן ממש קצר. ונאמר כך, לאחר הנסיגה של הכוחות מיריחו,
היחידות של חיל האוויר לא פסקו בפעילות שלהן. כשקוראים את הדיווחים רואים, לא משנה מה אלנבי תכנן, מה הוא עשה, היה סדר מסוים לאווירייה יום יום, כשהתאפשר בגלל מזג האוויר, שני סיורים טקטיים, סיור אחד אסטרטגי אם אפשר, וכמובן כאשר נתקלו במטוסים לערוך קרבות אוויר. הבעיה של אלנבי במרץ 2018, מה שאני רואה אותה כבעיה עיקרית, זה החוסר שיתוף הפעולה שהיה מצד השבטים הערבים או מכוחותיו של פייסל, שהוא כל כך רצה להזדקק להם, חשב שהם יעלו מהדרום, הוא יתקוף את האמן מהמערב, וחיבור בין שני הכוחות האלה ייתן לו את הניצחון הסופי. מעניין לעניין זה, אני קצת מדלגת, מעניין לעניין זה, אני מצאתי את זה וזה ממש הלהיב אותי, מושל קהיר, חודש לאחר הקרב שהיה על אמן, הקרב הראשון, אני לא יודעת אם אני אספיק להיכנס אליו, הוא כותב לו ככה, רגע תנו לי ואני כבר אמצא לכם אותו. קרב על מה? אמן, אמן, אמן. רגע, מולי זה פשוט מדהים, הוא כותב לו ככה, מושל מצרים, וינגייט, הוא היה קודם לכן, נכון, קודם לכן הוא היה מושל בסודן, נכון, נכון. אומר וינגייט לאלנבי ככה, במכתב שהוא שלח אליו, או בשיחה, בכל אופן זה מופיע בדוחות של חיל האוויר. נראה לי שהערבים לא יהיו לעזר עד שלא יראו שאנחנו הצד המנצח. יש לי ניסיון איתם בסודן. הם מדברים הרבה, אבל כשזה מגיע למעשה, הם לא עושים דבר. פייסל לא יעזור לך עד שלא יראה התקדמות צפונית לים המלח, וזה לא יהיה בקרוב. זאת אומרת, כבר בתחילת מאי וינגייט צפה שזה לא יהיה בקרוב. אז עכשיו בואו, אם יש לי רק שתיים. אוקיי, אז אם יש רק שתי דקות, אז רק כפיקנטריה הייתי רוצה לתאר לכם, משום שאני אומרת לכם את האמת, אני, כשאני קוראת את קרבות האוויר של מלחמת העולם הראשונה, יש בי איזושהי התמוגגות. זה מדהים להבין ולנסות לתאר את המערכה הזאת בעיניים. לכן אני, כל מה שאני רוצה זה אולי לספר לכם על שניים, שלוש קרבות אוויר שהיו מאוד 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 מעניינים מבחינתי. קרב אחד, רגע שנייה, הנה. וגם יצביע לנו על האופי המיוחד של הטייס הבריטי, בשונה מהטייס הגרמני. כאשר הטייס הגרמני עמדה לעיניו משימה מערכתית, ואם הוא חשב שביצעו את המשימה הוא פרש, הטייס הבריטי לא, הוא המשיך לרדוף ולרדוף עד ש... אלא אם כן הוא נאלץ לעצור, אבל אם לא, אז הוא ימשיך. וזה ההבדל בין הטייסים הבריטים לגרמניים. מערכה אחת שהתנהלה ב-16 בפברואר, כותב הטייס כך, זה דברי הטייס, בשעת פטרול בגובה 9,000 רגל, נגלה לעיניו מערך של וי, זאת אומרת חמישה מטוסים, שהיו במערך V, הם היו בגובה 16,000 רגל. בואו לא נשכח שהמטוסים הגרמנים היו חזקים וטובים, והם גם, rate of ceiling שלהם היה גבוה יותר. זאת אומרת, הם הצליחו להגיע לגבהים גבוהים יותר מאשר המטוסים הבריטים. גם בסוף המלחמה. כן, כן, גם בסוף המלחמה. פשוט המטוס הגרמני היה טוב יותר, למרות שב-18 כבר היו מטוסים בריטים שהצליחו להגיע לרמה הגרמנית. טיפסתי לכיוונם, והם הבחינו בי. שינו נתיב מדרום לצפון מערב.
200 רגל מתחתיהם עיכבתי שני מטוסים דו-מושביים מלטוס צפונה. ואז הם נפרדו באזור שמעל יפו. בערך 1,000 רגל מתחתיהם היו. פניתי לכיוונם, יריתי באחד מהם, ובאותו זמן כל החמישה פנו לכיוון שלי, צללו אליי. ואז הם פונים, אחרי שצללו אליו, הם פונים צפונה. עקבתי אחריהם, יריתי ופגעתי באחד מהם. המוביל צלל עם שניים אחרים לכיוון שלי, ושניים נשארו מעליי, ואתם יודעים שמי שנמצא מלמעלה יש לו יתרון לאלה שנמצא, לזה שנמצא למטה. התחלתי לצלול, משכתי החוצה, כאשר ראיתי שכל המטוסים פנו צפונה. זאת אומרת, כשהם ראו שהם לא הצליחו לפגוע במטוס הבריטי, אז הם פשוט ניתקו ופנו צפונה. אבל מה עשה הטייס? אבל אני פניתי לעברם. והם המשיכו, ושוב הם משכו צפונה. והטו את האף כלפי מטה לחזור בטיסה מהירה. עקבתי אחריהם, אבל לחץ השמן שלי נפגע, והייתי רחוק מאוד מהקווים שלי ונאלצתי לחזור. זאת אומרת, זה מראה על רוח הלחימה של הטייס הבריטי, ועוד סיפור אחד שעוד יותר מדהים מזה, והוא באמת מדהים. רגע. תיבת לנו גם מספרי המטוסים שלנו, סדר גודל. סדר גודל, אוקיי, יש לי. אוקיי. יש עוד, הקרבות הם מדהימים, עוד אחד. שני קצינים, אתם יודעים שגם הקצין וגם התצפיתן הם קצינים בצבא הבריטי. טייס ותצפיתן הניחו כדי להטיל פצצות, כדי להגן על תצפיתן של בלון. בינתיים ירו לעברו מהשוחות שהיו בנחל קנה. כדור אחד חדר ופגע בידו השמאלית של הטייס, ולא היה יכול להניע את המצערת. אתם יודעים, הטוטל. הוא לא יכול היה להניע אותו יותר, כי ידו נפגעה. הוא ביקש מהתצפיתן, מאחר והוא היה בצלילה כלפי מטה, והטוטל קדימה, במנוע מנועים, אז הוא ביקש מהתצפיתן שעכשיו תחזיר את הטוטל. עכשיו, התצפיתן במטוסים האלה יושב מאחורה, וזה נמצא מקדימה. הוא ביקש את זה כדי שהמטוס יתייצב, הוא היה פצוע, תבינו, תנסו לדמיין את הסיטואציה. הוא פצוע, הטרוטל נכנס בפנים עד הסוף, צולל במהירות, והוא לא יכול להשתלט עליו. לתצפיתן מאחורה, במקרים כאלה, יש איזושהי אפשרות לייצב הגאים. אבל האפשרות שלו לייצב הגאים הם אך ורק קדימה או אחורה. הוא לא יכול להפנות את המטוס. מה שקרה זה שהמטוס החל לצלול בספירלה כלפי מטה, הטייס איבד הרבה דם ונכנס איבד את ההכרה. המטוס החל בסחרור, ובקושי רב השתלט עליו התצפיתן. בגובה 500 רגל הוא היה מעל ג'לג'וליה, וניסה להפנות את המטוס לכיוון הקווים הבריטי. יאללה, זהו, אני מסיימת. להפנות את המטוס לכיוון הקווים הבריטיים, אבל זה לא כל כך פשוט, ורק בפרק זמן, איך הוא כתב את זה, של מחשבה צלולה, בפרק זמן מסוים, הוא הצליח להעד את הסיבוב של המטוס כלפי מטה. במקום שהוא ירד בספירלה קטנה, התחיל. בספירלה רחבה יותר. ברגע שהצליח לעצור את המטוס בכיוון האף כלפי דרום, לכיוון הקווים הבריטיים, הצליח על ידי הקבלים שהיו לו מתחת לכיסא, לייצב את המטוס ולהטיס את המטוס, ואל תשכחו, אנחנו מדברים בגובה בקושי 500 רגל, שזה מעט,
כן, מעט, תחלקו ל-3.3. אנחנו נמצאים בגובה נמוך, וקשה מאוד לתמרן את המטוסים האלה בגובה כזה. גם יש ground effect, מה שנקרא, בטיסה בגבהים האלה. למרות זאת, העביר את המטוס לצד הבריטי, נחת על, כתוב, על ברוד היל. אני לא יודעת... רמת גן, אזור רמת גן. אוקיי, נחת על ברוד היל, ובאזור הזה הוא פשוט, תוך כדי נחיתה, נכנס לעמוד טלגרף. נכנס לעמוד טלגרף, עמוד הטלגרף ריסק את המטוס, אבל התצפיתן הציל גם את חייו וגם את חיי החייו. טוב. אוי, לא, זה אני לא הספקתי להיכנס לזה. שתצא בחוץ R&D, והיום יש לך שם חדש שאפשר לחלוק אותו כמו. מה? לא הבנתי. לא, לא צריך להגיד. תודה רבה לרבקה. אם אתה רוצה להכניס את היושב ראש, דקה לפני הסוף, תתחיל סיפור מתח, ואז הקהל לא יודע לך לעצור. אז עשית יפה. כל הכבוד לפי הספר. תפסו, דרך אגב, כפר ערבי שישב בין רעננה לבצרה, היום זה הכל מטעים של תפוזים, והאזור תעשייה הצפוני של רעננה יושב שם. זה תפסור. הוא לא מופיע כי אין שם כלום חוץ מפרדסים. אז זה תפסור. אוקיי, אז תודה לרבקה. אתם יודעים שאנחנו מדברים הרבה פעמים על ה... הסיפור הזה של מלחמת העולם הראשונה, הרבה פעמים אנחנו מדברים די הרבה רקע. זאת אומרת, קשה לנו גם להבין את כל הרקע ואיך נראה המקום.